עם ישראל, עם יקר וקדוש, אנחנו רגע, רגע לפני הגאולה, ממש רגע. השם כל כך רוצה לגאול אותנו, הקדוש ברוך כל כך רוצה כבר לגאול את עם ישראל, הוא רוצה לגאול את עצמו ולגאול את עם ישראל. שאלה היא איך תהיה הגאולה? וכל הגאולה תלויה בנו, ממש ממש ככה, פשיטה, תלויה בנו. כבר כתוב גמרא מפורשת וכתוב בזוהר מפורש שאין בן דוד בא עד שיזכו את השלושה דברים שמאסנו בהם. כבר דיברנו על זה כבר כמה וכמה פעמים, ולא רק אנחנו דיברנו, הרבה צדיקים מדברים על זה. אנא עם ישראל, כל עוד אנחנו לא נזעק את השלושה דברים שמאסנו בהם, בסופו של דבר יתעורר דין למעלה, במקום שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, ויבלנו את הגאולה ברחמים. אז למה שלא נזעק עכשיו? למה שלא נזעק עכשיו מלכות שמיים, מלכות בדוד, בינם בית המקדש? למה שלא נבקש את גילוי משיח? כל יום, כל יום, כולנו צריכים לזעוק, כל יום, בכל יום, לזעוק 7 פעמים, כל פעם, לאחר תפילת 18, או בכל הזדמנות שיש, שמדליקים נרות וצדיקים, כל הזמן להגיד, קום בן דוד מלכה משיחה. קום בן דוד מלכה משיחה. לעורר את מלכות בית דוד, לעורר את המשיח, לעורר את דוד המלך, לעורר את כל שבעת הרועים, לעורר את כל הצדיקים, שכל אחד ישאל את עצמו. מה הוא עשה בשביל להביא את המשיח ברחמים? מה הוא עשה בשביל שהמשיח יתגלה ולא יהיו עיכובים? כל אחד צריך לשאול את עצמו את השאלה הזאת. כי כשהמשיח יתגלה, הוא ישאל את כל מי שיזכה, מה אתה עשית בשבילי? מה אתה עשית כדי שאני אתגלה? איזה כוח הפעלת? מה ניצלת במהלך היום כדי שאני אתגלה? מה ניצלת במהלך היום, במהלך השבוע, במהלך החיים שלך, כדי שאני אבוא בסופו של דבר ברחמים? בבקשה ממכם, עם ישראל, זה לא דבר כל כך מסובך. באמת, לזעוק את זה מעומק הלב. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו, בבקשה. עם ישראל, ביקשנו ממכם כל כך הרבה פעמים, כל כך הרבה מסרים, כל כך הרבה דרשות. בבקשה, תתעוררו, תתעוררו לפני שיהיה מאוחר מדי. לפני שאני אגיד למה לא אמרו לנו, למה לא אמרנו, למה לא זעקנו, למה לא לזעוק עכשיו, כשלא כל כך כואב לנו, אלא רק מתוך ההשתוקקות, אלא לזעוק אחר כך יותר מאוחר, מתוך באמת כאב ויסורים. למה? לא חבל? עכשיו אפשר לעשות את זה, עכשיו, עכשיו. לפני שיהיה מאוחר מתי, לפני שסוגרים את הדלתות, לפני שעולים לתוך הרכבת, כבר הרכבת מתחילה לנסוע, הרכבת כבר נוסעת, למען האמת. אבל כל פעם היא עוצרת בעוד ככה, עוד תחנה, אוספת עוד קצת נשמות, עוצרת בעוד תחנה, אוספת עוד קצת נשמות, עוד קצת נשמות טועות שלא הכירו את אבא שבשמיים ובחרו לחזור. אני בבקשה, בבקשה, עד שלא יצא מצב, חס ושלום, חס ושלום, שהרכבת כבר לא תעצור באף תחנה, תגיע ישר לשער הגאולה, ואז לא תוכלו להיכנס, בבקשה. עם ישראל, כדי שהגאולה תבוא ברחמים וכל עם ישראל יזכה, בבקשה, אל תשכחו, כל יום, כל בוקר, אחרי כל תפילה, לפני כל תפילה, זה לא משנה, בכל סיטואציה שאתם נמצאים, תצעקו, בעיקר אם אתם נמצאים, עם כמות של 10 אנשים, אתם יכולים גם לקבל על עצמכם עול מלכות שמיים, לבקש כולם ביחד, מלכות שמיים, מלכות בית דוד, בניין את המקדש, ולבקש קום בן דוד מלכה משיחה, בוודאי הדבר הזה יפעל דברים גדולים ועצומים בשמיים, זה ישמח את כל הצדיקים שפועלים עבורנו, זה ישמח את הקדוש ברוך הוא שכל כך רוצה לגאול אותנו, וזה ישמח כמובן את השכינה הקדושה שרוצה לקום מהאפר, בעזרת השם, לשמח את דוד המלך, לשמח את כל שבעת הרועים, בבקשה, עם ישראל, בואו נשמח ונשמח את הקדוש ברוך הוא, שמחה גדולה, ובעזרת השם, נזכה לראות בקרוב ממש את בניין בית המקדש, ורחמים גמורים עם המשיח, זועק את כולנו, ענבים, ענבים, הגיע זמן גאולתכם.